אנחנו כאן בסרטון עם... איך קוראים לך ב... ביאיר גיימינג! ביאיר גיימינג. ממן טבעי, הלו, אתם שומעים? ממן טבעי. תירשמו ואתה דורך על מגולג'ו, ביץ'. אז חברים, אנחנו פה נעשה מתיחה על מכוניות. מתיחה! לירת הרמאים! אתם רואים את כל הסוכריות אופי שעל הכביש, זה מה שאנחנו עושים. אנחנו מחכים שמכוניות ירצו את זה. נו! איי! זה דרך על זה! זה דרך! מילה! האמין, הוא יתקע למישהו בגלגל ואז הוא יתפס? נו, זה מה שעשיתי, את באה! וואו! רגע בשלי! אוקיי? לא ראיתי. תראו! אחי, הוא התנגשה שעמדת לו! יאללה, עכשיו יהיה כאן מישהו עם אופניים, אז אותו אנחנו לא נצלם. מה זהו? יש פה הרבה. הנה בנדה, צלם את זה, הוא מפגר, תראה את בנדה. נימח! זה נימח! דווקא אופניים, הרכב הכי מאפן בעולם. תראה להם. מה? זה אורי, נגיד פה החלק ראש. סער! בנדה, תרחיק את זה. חיים, אולי תצלם. אומייגאד, הנה. וזובי. הנה. חיים, מכונית! חברים, אנחנו כאן לא, הבאתי פה לעלות הרבה. יש פה אישה אחת. מסווים את עצמנו כאילו לא עשינו כלום. אתם רואים, ספחנו. יומח, פעמיים! הראית את זה? זה מאח. אני לא מסתכל בגלל השם. רוצה תצלם? אז חברים, עכשיו אני אעלה. אתם רואים את הארבע? בנדה, הוא מחתיכת דו. שתי מכוניות, הנה שתי מכוניות. חברים, אנחנו עושים עוד פעם סרטון מהאייפון שלי. תראו את הכחול. הנה מכונית הטובה בעולם. נמח! נו כבר, הנה, על הגמר. למי שיש עוד סוכריות? תביאו אותי שם סוכריות משם. בדרך. לא, אני לקחתי אותה. תבדקו אם יש עוד שם. לכו. שמישהו יחזיק את זה. ליד. בוא תחזיק את זה, תראה להם. אני בודק אם יש לי עוד עטיפת שוגי. תראו אותו. הנה עטיפת שוגי. אתם יודעים, ליד הולך להפסקות. סוכריה. אז יאללה, כתוב תן למלכה לזרוק. תן למלכה לזרוק. מה אתה עושה למלכה לשמט? הוא אכל. אתם יודעים שלי תצא להפסקות הוא אוכל עם... הוא יוצא עם אוכל. מצאתי! סוכריה. חיים. עכשיו נגיע לעניינים. איפה הקו 14? כבר 3 מה אכפת לכם? סתמו את הפה כבר. הנה, גרפתי. השורנית, איזה בושות. חברים, המורה שלנו תפסה אותנו. אבל אנחנו לא נרמאים ואנחנו רוצים את זה. הסוכריה שלי עכשיו. הנה, תאכלו. מה נאכל? לא! וואי, זה דרך על זה. קח צלם, אני לא יודע. יואו, הנה, והוא דורס! הנה סוכריה, והנה סוכריה. רגע, זה הקו שלי, זו, זה הקו שלי. צלם, זה הקו שלי. דרה! אני ראיתי! חברים, כן. לאן אתה הולך אבל, ליאורה? ממן טבעי. איפה כל הסוכריות? וגם אריאל. אנחנו כאן עם... ששלחו לך בפרצוף. לא רוצה ששלחו לך. בוא נראים דרך. האם דרך? האם? כן! דרך!
חברים, אני הולך הביתה, אבל תהנו פה. חברים, כאן נגמר את הסרטון. הלו, הלו.